כשפרעה מקשה את ליבו, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הקדוש ברוך הוא צריך איזשהו עידוד למשה. אומר למשה, אני הכבדתי את ליבו. למה אני מכבד את ליבו של פרעה? כדי שהמצרים ידעו שאני השם. זה שעם ישראל כבר מכיר, זה בסדר. למען ספר באוזני בנך ובית בנך, אבל אני רוצה שגם הם יכירו, שגם המצרים יכירו שאני השם, וידעו מצרים כי אני השם. ובאמת, אנחנו יודעים שבפרעה, לכל אורך הדרך, אומר השם הצדיק וחוזר בו, ובסוף הוא אומר, מי כמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש. ולא רק הוא, אנחנו יודעים שאז נבלו אלופי אדום, אלי מואב. אבל כל מה שקורה עם פרעה, הוא למעשה הקדמה למה שיקרה עם כל העולם. אומרים מפרשים, למה הקדוש ברוך הוא פיזר אותנו בארבע קצוות הארץ? כדי שכל העולם יבין שהשם האלוקים. ממש כך. כך אנחנו אומרים בתפילה, בקורבנות אנחנו אומרים, קבץ נפוצות קובעך מארבע כנפות הארץ, יכירו וידעו כל באי עולם. כי אתה הוא האלוהים לבדיך לכל מלכות הארץ. כי הרוסים ניסו למנוע מאיתנו לעלות לארץ ישראל, עשו כל מאמץ מסך ברזל. אלוקים הפר את צאתם וקלקל מחשבותם. הערבים ניסו לעצור אותנו, לא עלה בידם. האמריקאים התעלמו איתנו, ובשואה, אפילו לא הפציצו את מכונות ההשמדה. היו יכולים, לא עזר להם. כל אירופה הייתה שותפה, אוקראינה הייתה שותפה עם הנאצים, למחוק אותנו על פני האדמה. כולם יודעים מה הם עושים, ידעו מה הם עושים, ולא הצליחו. כי ממש עצת השם לעולם תעמוד, כל יכיר וידעו כל באי עולם. באמצעות קיבוץ גלויות הם כולם לומדים, לא תמיד הם אומרים את זה. אנחנו חוזרים לדבר הזה ואומרים את זה גם כן בתכנון שני וחמישי. אומרים, אבינו אב הרחמן, הראינו אות לטובה וקבץ נפוצותינו מארבע כנפות הארץ, ממילא, יכירו וידעו כל הגויים, כי אתה, אדוני, אבינו אתה. כן, הם יבינו שהשם אוהב אותנו, באמצעות קיבוץ גלויות. אז במצרים זה היה רק המצרים, ידעו מצרים, אומות העולם האחרים ראו מרחוק, קלטו. אבל בגאולה השלמה, כל העולם כולו, מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, באמצעות מה? באמצעות הגאולה שלנו, באמצעות קיבוץ גלויות שלנו, בניין ירושלים שלנו, ההתעצמות שלנו. איזה שמחה שאנחנו אלה שבזכותנו, באמצעותנו, העולם כולו קורא בשם השם. זה ממש המשך למה שעשה אברהם אבינו. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.